עוד סרטון אחד לבזבז את זמנכם אנשיי, השיר שכולנו חיכינו לו. קוראים לשיר מי שרוצה לבזבז את זמנו שיבזבז אותו. לעזאזל, למה הטלפון הזה ממשיך לצלצל? מי שרוצה לבזבז את הזמן שלו, בואו לפרופיל שלי. מי שרוצה לבזבז את הזמן שלו, בואו לפרופיל שלי. אם תגיע לפרופיל שלי, אתה תבזבז את כל הזמן שלך, כי כל הסרטונים שלי הם כל כך אקראיים. מי שרוצה לבזבז את הזמן שלו, בואו לפרופיל שלי. מי שרוצה לבזבז את הזמן שלו, בואו לפרופיל שלי. קדימה! מי שרוצה לבזבז את הזמן שלו, בואו לפרופיל שלי. מי שרוצה לבזבז את הזמן שלו, בואו לפרופיל שלי.